היום היינו ביום שנקרא יום השואה, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. כן, אחים יקרים, שואה וגבורה. יעמוד השואל וישאל, שואה הבנתי, גבורה לא הבנתי. על איזה גבורה מדובר? מה הגבורה להרג? איזה גבורה הייתה שם? אולי למה לא התנגדו? אדרבה, אני אגיד לך, זה שואה וחולשה, איפה הגבורה? רבותיי, צריכים לדעת יסוד גדול. עם ישראל במשך כל הדורות נרדף. זה לא משהו חדש, הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. אנחנו שנואים. למה גוי שונא יהודי? מה? למה גוי? יש מלא אומות בעולם. מה המיוחד ביהודי שאתה שונא אותו? למה הוא לא שונא יפני וסיני ואינדיאני? ולמה הוא לא שונא את הערבי? ולמה הוא לא שונא את ה... מה המיוחד שנתפלו לעם הזה? מה? הר סיני, הר שירדה סיני לאומות העולם עליו על ישראל. על מה? שקיבלנו תורה? שקיבלנו תורה. הוא הלך להם, לקח קוראן. בסדר. שימשיכו לחלום. שהיה אחד והלך וקיבל. מי ראה? הוא ראה. חזק וברוך. בלבול המוח. אין עם שקיבל מול... כל ישראל עומדים ורואים. אין דברים כאלה. לנו יש עדות חיה, מוחשית. מן השמיים השמיעך את קולו, ליסרקה, ערכה את אישו הגדולה. מי? השם העם כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. הוא הניסה אלוהים לקחת לו, לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. איפה יש דברים כאלה? אין דברים כאלה בעולם. כל אחד מספר, בא אליי בלילה, בא אליי. חזק וברוך. תעשה את תוות חלום. שוגע מדרוב. אין דברים כאלה, קשקושים ואבלים. ואנשים הולכים אחריהם כצון לטבע. שטויות. יש עם אחד שעמד ואמר נעשה ונשמע. והעם הזה קיבל תורה. ורבותיי, הבורא יתברך בכבודו ובעצמו יורד ונותן תורה על הר סיני לעם ישראל. בקולות וברקים ובקול שופר חזק מאוד. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר עשן. וירא כל העם וינועו ויעמדו מרחוק. ועם ישראל הגיעו למצב שנפשי יצאה בדברו. עם ישראל מתו. והקדוש ברוך הוא היה צריך לתת להם טל של תחייה ולהקים אותם. אז מה הסיבה לשנוא אותנו? אדרבה, תראו, עם ישראל קיבלו תורה על העיניים שלהם. צריכים לדעת יסוד גדול. והיסוד הוא. הדבר הכי גדול בעולם שיש בעולם הזה, הכי גדול שיש לבני האדם, זה גאווה. תדעו לכם, אין דבר בעולם יותר נושא נעים לאדם יותר מגאווה. אדם עומד על במה ושר, הוא זמר, יש לו מעריצים, עושים לו נקדישך ונעריצך. הוא מרגיש גדול. איזה שואו. איזה שואו היה, אחי. היה ציבור. כולם יוצא להם, הגרון שלהם. הוא שחקן כדורגל, זה איזה אנדרנלין, הוא מקבל מהצעקות של אנשים. תן לו לשחק פה במגרש של השכונה. תגיד לי אם הוא יזוז אותו דבר. בחיים לא. העוצמה שהוא מקבל זה האהדה וזה שהוא יודע שמסתכלים עליו כל כך הרבה, זה נותן לו עוצמות אינסופיות, כי מסתכלים עליי. אני רק לומד מזה, מוסר גדול. אם היינו יודעים כמה השם מסתכל עלינו, השם משמיים אל ארץ השקיף, הביט, השקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוהים. כמה מלאכי שרת מסתכלים עלינו ואנחנו לא שמים לב. אבל רבותיי, האדם פועל על גאווה. זה המנוע הכי גדול של אנשים בעולם, אנשי טלוויזיה, אנשי בוהמה, אנשי בהמה, מי שאתה רוצה. כולם, זה המנוע. המנוע המניע הגדול ביותר בעולם זה גאווה, חשיבות. אני, אתה יודע מי אני? מי אתה? אני ואפסי עוד. אני הגדול מכולם, אני החזק מכולם, ואני, ועוד פעם אני. רבותיי, וזה מתבטא אצלנו היהודים. אצל הגויים זה פי מיליון. גוי, כל מהותו זה גאווה. שימו לב, כל גוי שהשם נתן לו ממלכה, הגיע למדרגה שהוא אמר שהוא אלוהים. פרעה אמר לי יאורי ואני עשיתיני.
ולמה? כי מצרים, כי כל אדם, בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, בשביל לחיות הוא צריך מים, ומים יורדים מהשמיים, וכדי לקבל מים מהשמיים צריך להתפלל. אז יש קשר בין האדם לבורא. מצרים שותה מהנילוס. פרעה לא צריך כביכול את אלוקים. לי יאורי ואני עשיתי. אני עשיתי את עצמי, הוא אומר, המדרוב הזה. הוא אומר שהוא לא הולך לשירותים. הוא לא היה הולך. כל היום היה מתאפק המדרוב הזה. אבל בלילה היה הולך. היה מסריח את כל היור המחלוע הזה. משה רבנו תפס אותו, הלכה מנייצא המימה. הוא מדבר איתו, הוא אומר לו, כן, אבל... הוא אומר, כן, כן, תעוד, תעוד. אתה יכול לבוא אחר כך? לא, לא, לא. חבר, אשר יצא, אשר יצא. לא הולך לשירותים, יא מדרוב. אתה מסריח את כל הנילוס עם מחה אסמק. איך אתה נראה? זה אנשים שהוא יעשה הכל, הוא יסבול כדי להגיד אני. אתם יודעים, אני סיפרתי לכם פעם. צעירים מוכנים לעשות את הכל, לחתוך את הבשר שלהם, לשים עגילים, לעשות קעקועים. קעקוע בגב של נשר, שהוא לא רואה אותו, רק זה מאחוריו רואה את זה. מישהו ראה את... איפה הנשר? עד שהסתכלת הוא עף כבר. שוגע. הוא מוכן לעשות הכל, לשלם על זה כסף, לסבול, לעמוד בתור, וקעקים לו את הבשר שלו. למה? הוא ילך לים, זה גם לא במצב רגיל, אתה עם חולצה. כשהוא ילך לים, עכשיו צריך גם להתאמן. זה שרירים, אם אתה הולך לים, אין לך שרירים שלך נשר מאחורה, אתה נראה כמו עטלף, כולו כמו נשר. אז הוא צריך לעשות שרירים. אתה צריך חזה התנופה, שוק הימין, שוקולדים של ורד הגליל. צריך כנפיים, צריך נוצות, צריך להתחיל לעוף. אז הוא הולך לים, כן, הוא עושה הליכה מקצה לקצה, ומסתכל כל רגע לצדדים, יש מניין שמסתכלים עליו. זה עושה לו את החשיבות, אתם מבינים? אדם מוכן לעשות הכל למען, תסתכלו עליי. זה כמו אני. אך שתתכל להסתכל עליי, תסתכל עליי. שם ישמור אותך, תסתכל. תודה רבה. שם ישמור אותך. לא מסתכלים עליו, הוא מנט, הוא לא שווה כלום. רייטינג! אתה יודע, יש תוכניות בטלוויזיה, מה אכפת לך אם יש צופים או אין צופים? יש רייטינג, יש צפייה. שמע, זה משהו חשוב. גוי אצלו זה הכי גבוה בעולם. הקטע של הגוי, רבותיי, כמה שאתם רואים את זה אצל יהודים, אצל גוי זה בשיא של השיא של השיאים. אני! ואפסי עוד. זה גוי. אלה על במותיה ודמה לעליון, אומר ונבוכד נצר הרשע. כל מי שהיה, חירה מלך צור, נבוכד נצר, פרעו, אמן חזן אומרים שעשה עצמו אלוהים. כולם! כל אחד שקיבל קצת גובה, אלוהים! מה אלוהים? יא משוגע, אתה בן אדם, אתה בן דמותה, אבא שלך מת, אתה תמות, וכולם ימותו, ואתה משוגע. אבל הוא לא חושב על זה, הוא מטומטם, הוא אטום לב. אתם יודעים מה קורה לגוי? שמישהו שובר לו את המיתוס הזה שהוא פתאום נותן לו להבין? שמע, אתה לא כל יכול. אתם יודעים מי הרגיש את זה חזק? נמרוד הרשע. כשבא אברהם וסתר את הפסלים ושבר אותם, נמרוד הבין, אם אברהם מורד בפסלים, הוא ימרוד גם בי, כי נמרוד אמר שהוא אלוהים. נמרוד אמר שהוא אלוהים. מה אמר נמרוד? תביאו את הילד הזה, ונצלה אותו על גחלים. הביאו את אברהם להרוג אותו, הכינו מדורה בת 7 ימים, ונמרוד רוצה לזרוק את אברהם לכבשן האש. על מה? על זה שהוא הפך אותו לקטן. אני עד עכשיו הייתי ללא עוררין, אלוהים ללא עוררין, כולם מאמינים במשוגע הזה. בא הילד הזה אומר לו, אתה אלוהים? תגיד לי, אם אתה אלוהים, בבקשה, תעשה קצת רוח. אתה עושה הרבה רוח, אבל אתה יכול להנשיב רוח, לא רק לעשות רוח. אבל לא, לא, לא היום, תבוא מחר. אתה יודע מה, אתה יכול להוריד שלג? גשם. מה עושה נמרוד? אוף בפה! תענה תשובה, הם טומטם. אני אשחט אותך, אני אשרוף אותך. איזה מין תשובה זאת? אין לו מה לענות. זה בשביל גוי המדבר... אני הורג אותך. כשלגוי אומרים רבותיי תשובה ניצחת, הוא הורג אותך. ואני סיפרתי לכם את זה גם בסיפור בגמרא, ואני אחזור על זה עוד פעם. הגמרא במסכת עבודה זרה מספרת על קטיע בר שלום. מה היה איתו עם קטיע בר שלום? אותו קטיע בר שלום, המלך, אמר לגויים, ליועצים שלו, מלך רשע עם אח שמו גוי, אמר לגויים, ליועצים שלו, מי שיש לו מכה, מי שיש לו מכה, ומכה זה כמו פלולה, יש לו שם, אתם יודעים, יש לו שם מורסה, כמו מלא דמוגלה,
יניחנה וימות, או יתלנה ויחיה. ואילו, מה יעשה? מה הוא התכוון בשאלה שלו? זה לא התכוון באמת לשלו זה. הוא התכוון לומר, עם ישראל, בשבילי זה כמו קוץ בעיניים. מה אני אעשה? אשאיר אותם ויסבול או שאני אהרוג אותם? כולם אמרו לו, יתלנה ויחיה, תוריד אותם. קטיע בר שלום אמר לו, אדוני המלך, מחילה. כן? יש לי השגה על מה שאמרתם ומה שאמרו השרים. כן, אדוני. אמר לו, תראה, את עם ישראל יהיה אפשר לחלות. א', אם תחלה אותם, יקראו לך מלכה קטיעה, מלך קטוע. עד עכשיו, למשל, שלטת על 30 מדינות, הרקת את היהודים, נשאר 29. תשובה שנייה, אתה לא יכול להרוג אותם. לא יכלת לו, למה? כי כתוב בפסוק, כי כארבע ארוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. מה זה אומר? לא כתוב בארבע ארוחות, אומרת הגמרא, אלא כארבע ארוחות. כארבע ארוחות, צפון, דרום, מזרח, מערב. אפשר לעולם בלי ארבע ארוחות או לא? אין דבר כזה, עולם בלי ארבע ארוחות. אין עולם. יש מציאות, צפון, דרום, מזרח, כמו שיש ארבע ארוחות. ואין עולם בלי זה, כך אין עולם בלי ישראל. עבודה, אני שואל אתכם שאלה, אם אחד בכנסת היום אומר טענה כזאת, מה אומרים לו? כנראה שתזפת יותר מדי בשמש, קיבלת מכת שמש, לך להשפוז. רבותיי, מלך גוי מקבל את הטענה. תשמעו מה הוא עונה לו. ניצחת אותי. ניצחת אותי. מה צריך לעשות? נשק לו את הראש. הצלת את המלך. תמיד מה אומר לו. אמר לו, נצחת למלכה, ברם, אבל, כל דנצח למלכה שדינה ללקמוניה חלילה. כל מי שמנצח את המלך זורקים אותו לקמוניה חלילה. שתי פירושים ברשי, מה זה קמוניה חלילה? או שזה בית מלא חול, שים אותו שם עד שהוא מת, או קמוניה חלילה זה כבשן אש. שמעתם תוצאה של מלך משוגע? אמרו לך משהו נכון? מה מגיע לך? גזר דין מוות. איך אתה מעיז להגיד אמת? ושזה כל הרבנים היום חייבים להיות בכלא, כי הם אומרים את האמת. מה אתה אומר את האמת? מה אתה אומר את האמת? תגיד, השתגעת? פה זה עולם ששקר, אי אלמה אלמה דשקרה, תהיה בשקרה, אי בשקרה. שוגעים על כל המוח. חיים בשקר, אנשים מעוותים. אמרתי לכם פעם, היה תוכנית, קראו לה צינור לילה. בטלוויזיה. הם דיברו עליי. מה הם דיברו עליי? הם דיברו על מה, הם השמיע את הקטע שאני דיברתי בשיעור, איך אני אמרתי בשיעור ככה. אמרתי להם, חבר'ה, מייקל ג'קסון היה גוי, זמר, קראו לו מייקל ג'קסון, כבר מת, הלך לעזאזל מזמן, ביחד עם החתולים, הלך. אמרתי להם, כושי, גוי, רשע, שונא ישראל, שהוא אמר במו פיו, רבותיי, אני קראתי את הכתבה הזאת, חבל שלא שמרתי אותה, אמר, הוא היה עשיר גדול, ברמות שאין דברים כאלה, הוא אמר, אני רוצה שיהיה לי כסף, ואני רוצה שיהיה לי יותר כסף. אין לי מספיק כסף. אם היה לי כסף מספיק, הייתי עושה עוד פעם שואה לעם היהודי. וזה זמר שילדים צעירים חילונים היו חותכים את הורידים שהיו רואים אותו. מייקל! מה אתה חותך את הורידים? טעית. מה אתה חותך לעצמך הורידים? אתה משוגע? זה שונא אותך! ושמים את התמונות שלו בחדרים שלהם, בבחורים הצעירים. מי שזוכר שהיינו צעירים, מייקל ג'קסון זה היה, זה בית משוגעים. הוא היה כמו נער רגומי, עושה כל מיני תנועות, אין לו עצמות בכלל. ואני אמרתי שהיה לו אף עם חורים גדולים, שאפשר להכניס לך בפנים גרעין של אבוקדו ולהוציא. אמרתי שאפשר לראות את המוח שלו דרך האף שלו. ואמרתי שעשו לו כמה פעמים תחפחות וצבע וזה לא עזר. והוא נשאר מקומד. אז הם השמיעו את זה, רבותיי, ואישה אחת שם מדברת ואומרת, צריך לשים את הרב הזה מאחורי הסורג ובריח. מה? איך הוא מעז לדבר על מייקל? מה? אתם מדברים על הבורא, אתם עושים חרצופים, אתם עושים ארץ נהדרת, צוחקים על משה רבנו, להבדיל מיליארדי, אני מדבר על חמור, על בהמה, על סוס, על בן אדם שנתפס כפדופיל, שהתעסק עם כל בעלי החיים, עם כל מה שזז. אין משהו שזז שהוא לא התעסק איתו, הבהמה הזה. ואני צריך לתת להם דין וחשבון, סורג ובריח, וואו, רבותיי, פושע נאצי עומד לפניכם. חייסת לדבר על קודש, תומעת התמאים על גנם. מבינים, זו הבעיה. כשאתה אומר את האמת, אתה בבעיה. נתן לי שיהיה בריא, שלח לי, אומר לי, הרב, שמעת? ואני מזועזע. היום היה יום השואה, נכון? כולם זועזעים, יום השואה, תעמוד אח שלי, תתייחד.
כולם עושים ייחודים ברחוב. עם מה אתה מתייחד בדיוק? אבל אני רוצה, אם הייתי שם במוח של אנשים משהו שיכול לבדוק על מה הם חשבו באותו רגע, תגיד לי, זה חשב על המניות, זה חשב זה, זה חשב איך הוא דופק את השכן שלו. מישהו יכול להכיל בראש מה זה 6 מיליון? אתה לא יודע מה זה 600 איש. אתם יודעים מה זה 6 מיליון? אבל 24 אלף תלמידי רבי עקיבא שנפטרו, אין לנו השגה, מה זה הכמות הזאת, 24 אלף. אתה מדבר איתי על 6 מיליון והוא מתייחד עם זכרם, עם זכרה שסבתא שלו יודע להסתדר. 6 מיליון הוא מתייחד, המדרוב הזה. מה אתה מבלבל את המוח? על מי אתה מקשקש? מי אתה משקר? על מי אתה עובד? שקרנים. אני רוצה להגיד לכם למה אני רותח. מה הוא אומר לי? הרב, שמעת? עכשיו יהיה עוד דבר, יום הזיכרון האלטרנטיבי. שמעתם את זה? תקשיבו טוב, מה זה? יום הזיכרון למחבלים. מדינת ישראל עושה. מי האישה הראשונה שהולכת להופיע שם? רבקה מיכאלי, מי שמכיר את השחקנית הזאת מהעבר, היא הראשונה שהולכת להיות שם הפותחת. רבותיי, יום זיכרון למחבלים שהורגים אותנו. אני לא אתפלא אם עוד מעט יום הזיכרון להיטלר. למה לא? היטלר, שמע, הם עשו עבודה. האנשים האלה נתנו עבודה יום ולילה, הם לא נחו. אתם מבינים על איזה מושגים אני מדבר איתכם? על מושג של עולם מטורף. והם נקראים נאורים ואנחנו המטומטמים. אתם מבינים על מה אני מדבר? ולהם מותר לעשות הכל. כשאני אומר איזה מילה על איזה מטומטם, על רוצח שפל שהוא שונא אותי כמו הנאצים, והוא רוצה לעשות לנו שואה, אני צריך לשבת אחר כך סורג ובריח. ואתם אותם אנשים שרוצים לעשות יום זיכרון לאנשים כאלה, הם צריכים לשבת מאחורי סורג ובריח. כי מי שמזדהה עם מישהו עם הפעולות שלו, הוא כמור. מי שמזדהה עם מחבל, רבותיי, הוא כמור. מי שמזדהה עם היטלר היום, הוא כמור. אין משהו אחר. מה אתה מספר מסיפורים? מה אתם מורחים אותנו במילים? אוי, מה אני אגיד לכם רבותיי? העולם שלנו איבד צלם. אנחנו שכחנו לאן אנחנו שייכים. ותדעו לכם רבותיי, זה אי אפשר להבין את זה. אפילו הגויים מסתכלים, אין לנו רואים שאנחנו משוגעים. אבל הגוי לא מבין דבר אחד, כשעם ישראל יורד למטה, הוא יורד הרבה יותר נמוך מהגויים. כשהוא עולה, הוא עולה הרבה יותר גבוה מהגויים. כשאתה מסתכל היום על דברים, אתה אוכל את הבשר שלך, ואתה אומר, בואי נע, עד איכן אפשר להיות מטורף? עד איכן אפשר להיות, שמעתם שדגל פלסטין מונף על הר הבית כבר שבוע, ואף אחד לא הולך להוריד אותו? מונף שם, דגל פלסטין, על הר הבית. לא מורידים אותו, כי מפחדים לא להתעסק עם זה, שלא יפרקו את הממשלה. חבר'ה, אתם מבינים מה הולך כאן? אני רוצה לראות שמישהו ברוסיה ישר ילך יניף באיזה מקום את הדגל של אוקראינה. שיהיה גבר. יש שם דקה. אם לא עושים אותו קציצות, סושי, ארוז בניילון נצמד. ותגידו לי איפה אני אוחז, אני לא מצליח להבין עדיין. מה, איפה אני מונח? המדינה הזאת שולכת לערבים, שולכת ליהודים, בלבולי מוח, בשבוע הבא, טבח שמו לעד. יורים באוויר. מה? זיקוקים. יום העצמאות. איזה עצמאות, אחי. עצמאות למי? לערבים. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. פעם ניסיתם להיכנס לעזה? אפשר לנסות. להיכנס אפשר. רק לא יוצאים. אתה יכול להיכנס. לג'ינין, איפה אתה יכול להיכנס? תשאל אם תצא. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. ערבי יכול לבוא לתל אביב? פעם ערבי אחד פגש יהודי, הוא אומר לו, תגיד חג שמח. הוא אומר לו, שו חג. הוא אומר לו, יום העצמאות. שו עצמאות. של מי? הוא אומר לו, שלנו. שלכם? שלנו. הוא אומר לו, למה שלכם? אנחנו עצמאות, לא אתם. הוא אומר לו, מה פתאום? זה מדינה שלנו. וואלה? הוא אומר לו, וואלה אישי. אומר לו, יא חביבי, בוא. אומר לו, ערבי, אני אוכיח לך. תגיד לי, אתה יכול לבוא בג'ינין? אתה יכול לבוא בעזה? אתה יכול לבוא בג'לג'וליה, אתה יכול לבוא באום אל-פחם, אתה תהיה אום אל-פחם, אתה תהיה. תהיה אותך גבר. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, אני יכול לבוא בתל אביב, אני יכול לבוא בבני ברק, אני יכול לבוא ברמת גן, כן, למי עצמאות, לי או לך? הוא צודק או לא? אל תזכן, אל תזכן, החמור הזה בא מדבר ביידיש בבני ברק. אל תזכן, דברים ישנים, אומר ביידיש. ערבי, ערבי מדבר יידיש. אל תזכן, הוא בא. הוא רואה את האופניים שלך, למה אתה לוקח אותם נוסע? אתם יודעים כמה הם גונבים? מה, זה לא זרוק? איזה אלופים הם? זה לא זרוק? מה, חשבתי זרקו את זה, סליחה.
איזה יופי. יום העצמאות, כן, השאלה למי? צודקים. למה אתם לא עושים צבא? אני אגיד לכם את האמת, עזבו, אני לא נכנס לתשובה הלכתית בכלל, אני רק שואל שאלה אחת פשוטה, אני צריך ללכת לשרת בצבא שמחר מחרתיים יבוא מחבל, אומרים לי, שמע, אסור לך לראות שנאמר אל תירא ישראל, אל תירא. אסור, זה דאורייתא. אחרי שהוא יירא בך, תירא בו. ולך אני יירא בו אחרי שיירא בי, תנסה, תראה, אולי תצליח. אוי ווי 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 ווי. רבותיי, בארצות הברית, לשוטר יש סמכות לראות לך בראש. אם אתה מוריד ידיים מההגה, אתה יודע מה זה? הוא עוצר אותך, אסור לך להוריד ידיים מההגה, למה? אולי יש לך אקדח, אתה תירה בו. אם הורדת היד מההגה, יש לו רשות לעשות לך תראות. ואתה אזרח, לא מחבל. פה עושים יום זיכרון למחבלים. רבותיי, תקשיבו, מדינת ישראל מסכנת את החיילים לתפוס מחבלים, 400 מחבלים, כמה חיילים מסתכנים, ובסוף שחררו אותם. בואי נה, זה הבן שלי, הוא יצא לשם, הוא יכל למות. בשביל לתפוס את המדרוב הזה, והוא משחרר אותו. יש היגיון או אין היגיון? אני שואל. תחפשו היגיון בשיגיון, כי אין. רבותיי, משהו יותר מזעזע, שמעתי אתמול. צריך לפרק בית של מחבל? החיילים שלנו נכנסים לתוך הכפר ומסכנים את החיים שלהם שלשים לו פתק, שולחים להרוס לו את הבית. תגידו לי, רבותיי, איפה אנחנו נמצאים? זרוק לו טיל עם שלט. אחרי שהבית יארס, יש שלט יתקע באדמה, אנחנו הורסים. מה אני צריך להודיע לך, תגיד לי? זה כמו שמזכיר לי שבמלחמות, הם אומרים להם, אנחנו עוד מעט מפוצצים את הבניין. מה אתה עושה? הם בפנים, זה הזמן, אח שלי. עושים זימון, השתבח שמולד, ברוב עם מדרת מלך. מה אתה עושה? אנחנו העם הכי משוגע בעולם. כשירדנו, הכי משוגעים. רבותיי, אל תחפשו משוגעים יותר מאיתנו, כי אין סיכוי. כי אנחנו יורדים הכי נמוך. כשאנחנו עולים, אין עלינו. אבל כשיורדים, הכי מטומטמים. גוי אוהב כבוד. גוי לא אוהב שאומרים לו שהוא אפס. מי שיכל לעשות את זה לגויים, רבותיי, ולהראות להם שהם אפסים, זה רק אנחנו. כי הדבר הכי גדול של גוי זה מה זה? אני מלך. מה זה מלך? אני יכול להרוג אותך. אז אני כמו אלוהים. אני אחליט אם תחיה או תמות. אבל כשהוא בא ליהודי ואמר לו, תשמע, אם אתה לא תכרע לצלם, אני אהרוג אותך. חנה ושבעת בניה, גמרא מסכת גיטין. אמא, אמא בנים שמחה. אמא כל כך גדולה שהביאה שבעה בנים קדושי עליון. עד שהראשון בא אליו, אותו אנטיוכוס, אותו מטומטם, ואומר לו, אלו, שתחווה לצלם. אומר לו, כתוב בתורה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אומר לו, איזה תורה, אני פה, אני ארוג אותך. אומר לו, אתה? לא רואה אותך ממשבצת של דף חשבון. ברור, אחי? מה אתה אומר? שהוא מוריד אותו. בא השני, אומר לו פסוק אחר. עד שהוא מגיע לילד הקטן, אומר, טוב, קטן, בטח אין לו שכל. אומר לו, ילד, אל תפר את עצתי ואל תבזה אותי, יש את החבל אצלם. אז הוא אומר לו, נראה לך? מה, נראה לך שאני איתוש את האלוקים ואני יש את החבל אצלם הזה? אומר לו, אתה יודע מה ילד? בוא נעשה עסק, אני אזרוק את הטבעת שלי על הרצפה, רק תרים אותה וכמי שיראה אותך שאתה לוקח את הטבעת זה רק יראה כך משתחווה, אתה לא משתחווה. אתה יודע מה אמר לו בעברית? תפנו וודצ'ק. ככה עשה לו. תמות 40 פעם וזה לא יקרה. ואז הוא רק את הילד האחרון. אתם יודעים איזה עצמם דובר פה? תראו מה זה גבורה! לזה אני קורא גבורה. הגוי, המלך, חסר אונים מול ילד בן 3. מסתכל עליו, עושה לו תמות. אני לא פחד ממך. אתה יכול להרוג את זה, אתה רואה? זה ימות במילא, אם לא עכשיו עוד 90 שנה, עוד 80, או שבוע הבא, או עד היום אפילו, אם הקדוש ברוך הוא, איך אמר לו רבי ישמעאל כהן גדול לחמור הזה, אמר לו, אם אתה לא תהרוג אותי, שתקשבו לך הרבה דובים, הרבה עריות. בקיצור, אתה דוב, אריה, אתה ברחת מהספארי. אין משהו אחר, אתה מטומטם. אני לא רואה אותך בכלל. אני רואה אותו. אם הייתי צריך למות, אני אמות, ואם לא, אני לא אמות. זה קוראים לגויים להרגיש. אז מה אני? וואלה כלום, סמרטוט, וואלה כלום. אלה יהוד הזה, יהוד, אתבחל. אתבחרשק. אתה תמות.
היהודי יישאר. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, תנו לי היגיון אחד, איך העם הזה שרד? איך העם הזה קיים בכלל? אין שום היגיון, לא מתמטי ולא היסטורי, כלום, שיכול להחזיק את העם הזה בחיים. אין. רבותיי, אתם יודעים מה זה שואה? זה היה הצלחה של 100% לכאורה, זהו. הכל עבד כמו שעון, אתם יודעים מה זה גרמנים? זה מכונת עבודה. גרמני עושה אוטו, זה אוטו שממשיך לנסוע, בעל הבית מת וממשיך לנסוע. הוא מייצר מכונת טלפון כנהגה, המכונה מסתובבת בעל הבית מת מזמן. היא מסתובבת. הגרמנים הוציאו מכונית חיפושית. אתה יכול לראות את המד היום, שנת 66, פתאום אתה רואה מישהו בעליות לירושלים מעוקף אותך. אתה מסתכל, אתה רואה שנת 66, אין לו רדיאטור, אין משאבת מים, אין כלום, מנוע קירור אוויר, צלעות, נותן גז עוקף אותך. יש לו מאחור שתי ידיעות, אם נתקעת אתה מרים, לוקח הביתה. אתם מבינים על מה אני מדבר? מפלצת! וולקסווגן זה מפלצות! כל העם הזה בנוי על מכונת עבודה. ובא מישהו והראה להם שהם לא שווים גרוש. אנחנו מכונה משומנת ואנחנו נהרוג. יושב בשמיים ישחק, אדוני לעג למו. אז אנחנו מסתכל, נו, עוד אחד. הייתה גזרה גדולה, גזרה קשה. הגבורה שהייתה בשואה זה הגבורה היהודית. שיהודי היה מסוגל בתוך התופת הזאת. רבותי, אני שמעתי סיפורים. אני קראתי סיפורים על השואה. יש סיפורים שהם כל כך קשים שקשה לדבר עליהם. או אני קראתי סיפורים מזעזעים, איך יהודים עשו שמחת תורה בתוך השואה. איך עשו מניין של 100 אנשים ביום הכיפורים בשואה. איך עשו בתוך התופת הזאת ראש השנה עם תקיעות שופר, איזה פחד. תופסים אותך, שוחטים אותך. אני סיפרתי לכם כבר כמה פעמים על אותו יהודי שאני שמעתי אותו מדבר במו אוזניי ברדיו ביום השואה לפני אולי זה היה 5-7 שנים. יהודי זקן, דיבר ברדיו. והמראיין אומר לו, תגיד, הסיפור עם הילד זה היית אתה? אומר, כן, אני. אומר, תספר למאזינים. הוא אומר לו, והמעשה שהיה כך היה. אומר, אני הייתי דבוק מאוד בתפילה. והרגעתי מניינים בתוך השואה, שחרית, מנחה וערבית. אתם יודעים מה זה, רבותיי? זה הזיה, תופסים אותך, זוי ובוי. והרגעתי סידורים לכולם. ויום אחד תפסו אותנו על חם באמצע תפילת 18 של מנחה. פתאום הגיע אס-אס. רוטוויילר גדול. הם כל הזמן צועקים. אתה רואה מפלצת. אז הוא שואל, מי ארגן את המניין הזה? הוא לקח את כל הסידורים. ואני, הוא מספר אותו זקן, החזקתי את הסיבור ולא נתתי לו. ואמרתי לו שאני מארגן המניין. כדי שלא ירביצו לאחרים, לקחתי את האחריות על עצמי בתור ילד ב-13. רבותיי, אתם מתארים לעצמכם, בן אדם שהיה בשואה, אנשים בשואה תוך חודשיים ירדו 40-50 קילו. אנשים היום מקבלים צלחת מרק ביום, זה לא מרק, זה מים. או אולי יש בפנים קליפה של תפוחי אדמה, וזהו. או פרוסת לחם. ואתה עובד עבודות שהגוף שלך צורך אנרגיות מטורפות, אנשים נהיו זונדלים. אתם יודעים מה זה? אתה רואה עצמות, אתה רואה שלד. אחד כזה מקבל בוקס, ועוד ממי? מגרמנים, אוכלי שקץ, האכבר והחזיר, ארנבות הם אוכלים. מפלצת אדם. הוא לקח את המגלב שלו ודפק בילד, דופק, תראו לכם שהוא כבר התעייף, הוא לא יכל יותר. הכל הרצפה דם, וכל היהודים בוכים בצד. והגרמני כלל והולך. כולם היו בטוחים שהוא מת. מספר אותו זקן. אבל מה אתה חושב שאני עשיתי? איך שהגרמני הלך, קמתי, ודרך הוא קם. קמתי וצחקתי ואמרתי להם, הוא לא שם לב שהסידור נשאר אצלי. אתם מבינים על מה מדובר? אתם קולטים מה זה יהודי? אתם מבינים על מה אני מדבר? על גבורה יהודית? מה הולך כאן? שואה וגבורה. גבורה. קדושים תהיו כי קדוש אני. רבותיי, עם ישראל, קודש ישראל, אדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשם ורעה תבוא עליהם, נאום אדוני, כך דברי הנביא ירמיה. כל אוכליו יאשמו, כל מי שיגע בהם יהיה השם בסוף, יחטוף. רעה תבוא עליהם, נאום השם. אבל עם ישראל זה קודש, קודש ישראל, אוי לו למי שיגע בקודש.
הקדוש ברוך הוא יש לו זמן. הוא בסוף תובע את תלבונו ותלבון בניו, עד הסוף. תחת הנחושת אבי זהב, תחת הזהב, אוי להם לאומות העולם שלהם תקנה, כבר אומרת. כמה מעלתו של יהודי, שמייחד לבורא, שמתפלל, שלמרות הקושי הוא עובד. גבורה רבותיי זה שאני מתגבר. איי, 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 איי. איך היה סיפור עם אותו אדמור? כמדומני זה היה אדמור מ... נראה לי שזה היה בלז, כן, אדמור מבלז, הרב רוקח עליו השלום. שהוא מספר שהאבא שלו, האדמור, עשה ליל הסדר, וכולם מחכים שהוא ישאל שאלות. מלא שישאל שאלות. והוא לא שואל שאלות. אז אומרים לו, למה אתה לא שואל שאלות? אז הוא אמר, יש לי מלא שאלות. זה לא שאני לא שואל כי אין לי, יש לי מלא שאלות. אבל אני יודע דבר אחד, על אבא לא שואלים שאלות. מה שגם בשואה ככה הם אמרו לעצמם, על אבא לא שואלים שאלות. אתם יודעים איזה כוח זה? רבותיי, להיות בתוך תופת כזאת ולראות את המוות כל רגע בעיניים, זה מת וזה מת וזה נרצח וזה, זה, זה דברים שלא יחילם רעיון, רבותיי. אני קראתי פעם, אני חושב שזה מבהיל, אני לא יודע אם כל אחד מותר לקרוא את זה. היה ספר, יש ספר שנקרא הייתי עוזרו של דוקטור מנגלה, ימח שמו ויאבד זכרו, זה היה עושה ניסויים על אנשים. רבותיי, מי שיקרא שם מה נעשה עם בני אדם שם, אי אפשר להכיל את זה. באמת אני אומר לכם, אי אפשר להכיל את זה. זה מעבר לקצה גבול היכולת שאדם יכול להכיל בדמיון שלו. זה ספרים קשים. רבותיי, והיהודים נשארו יהודים. ואנשים התחילו חיים מההתחלה אחרי השואה. אתם יודעים מה הגדולה של רבי עקיבא? לא, אף אחד לא יודע, לא נוכל להשיג בחיים. אבל אחד הדברים המיוחדים ביותר אצל רבי עקיבא, אתם יודעים מה היו? תמיד עיניו היו לעתיד. הוא אף פעם לא יסתכל אחורה. הוא אף פעם לא יפנה גב להגיד, רגע, מה? לא מעניין, אני קדימה. ותראו את זה בגמרות כל הזמן. רבי עקיבא, מעשה ברבי עקיבא ורבי יוחנן וזה, שהיו הולכים בירושלים וראו שהר ציון שמם ושואלים יוצאים, והם היו בוכים ורבי עקיבא צוחק. אמרו לו, רבי עקיבא, למה אתה צוחק? אמר להם, למה אתם בוכים? הוא כאילו שואל אותם, הם צריכים הסבר למה הם בוכים. אמרו לו, תגיד לי, מקום שנאמר שם מזר הקרב יומת, שואלים ילכו בו ואתה שואל? אמר להם, על זה אני צוחק. אם הנבואה הזאת התקיימה, שיצאו שואלים, גם הנבואה הבאה תתקיים. אז אני שמח. רבי עקיבא שהלך לבקר את רבי אליעזר שהיה חולה, כל התלמידים בוכים ורבי עקיבא צוחק. למה אתה צוחק? למה אתם בוכים? אנחנו בוכים. איך אפשר לראות את רבנו נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש חזק, שיושב ספר תורה בצער ולא נפקע? אמר להם, על זה אני צוחק. כל ימה ורמי הייתי מצטער ואומר, שם הרי קיבל רבי את עולמו בעולם הזה. עכשיו שאני רואה שגם הוא סובל, אני שמח. רבי עקיבא מלשון עקב, סוף. הוא תמיד ראה את ההמשך. אבל תראי, רבי עקיבא, אני שואל אתכם שאלה. שאלה קשה מאוד. אדם שהיו לו 10 תלמידים, 20 תלמידים, וכולם מתו, חס ושלום, מה קורה לו? מפקד פלוגה, כל החיילים שלו הלכו, מה קורה לו? אחד היה לו 100 חיילים, מה קורה לו? כולם אינם, רק הוא נשאר. הוא יכול להמשיך לחיות? אני שואל. לא 100, 1,000 תלמידים, אתה לא ישיבה עם 1,000 תלמידים, רבותיי, זה המון! מי שראה פעם ישיבה עם 500 תלמידים, מתעלף. תבואו לפה לומד שאתם רואים את הכמות, אתם מתעלפים. רבותיי, תחשבו, ישיבה של 1,000 תלמידים, חס ושלום, כולם אינם. הרב נשאר לבד. זהו, אדוני, אין לך מה לעשות. אתה חסר אונים. זהו. אין ישיבה, אין כלום. לא 1,000 ולא 2,000. 24,000 תלמידים ב-24 שנה. רבותיי, ובתוך תקופה קצרה לא נשאר אף אחד, עד שהגמרא אומרת, והיה העולם שמם, כמעט שנשתכחה תורה מישראל. אתם מבינים על מה מדובר? מה רבי עקיבא צריך לעשות? ללכת למיטה, להיות בדיכאון, זהו, זהו, בנו שם, הרכת יותר, הרכת, יש לך קצת סמים, אחי, משהו לעבר את הנפש, משהו לנפש, נטף, שחלת, חלבנה, יש לך משהו, ועקיבא לא נגע בסמים, ולא שתה ערק, ולא קוניאק, אתם יודעים מה הוא עשה? מיד הלך רבי עקיבא ולקח 5 תלמידים, רבי שמעון, ורבי מאיר ורבי יהודה, לקח 5 תלמידים ושמח את ידיו עליהם, ומכאן התחילה התורה עוד פעם. איפה הכוח הזה? רבי עקיבא בעצמו דורש את הדרשה הזאת. על איזה פסוק?
אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא, מה היא דכתיב? מה זה שכתוב בפסוק? בבוקר זרע זרעיך, ולעת ערב אל תנח ידיך. מה זה אומר? הביא אדם ילדים בצעירותו, יביא ילדים בזקנותו. אנשים יודעים, מה אני אביא? אני יודע, כן, אני צריך להביא ילדים, די, מספיק. העמיד תלמידים בצעירותו, יעמיד בזקנותו. למה? לא תדע איזה מהם יצלח. מה אתה יודע? תמשיך! אבל אני שואל אתכם שאלה. מאיפה משיגים כאלה כוחות? אתם יודעים מה זה התשובה? אמונה וביטחון. שלמות. הלב שלי שלם, הקדוש ברוך הוא, ואין ליבי חלוק עליו לעולם. מה שאתה עושה, אתה מבין. אני לא מבין. נכון, ראייתי קצרה. ואני בחסדך פתחתי. אני יודע שמה שאתה עושה זה בסוף הכל טוב. אני לא מבין. אינני אמור להבין גם. על אבא לא שואלים שאלות. על אבא לא שואלים שאלות. אני רואה את המעשים שלך, ריבונו של עולם, ואני לא מבין. ואיך אמר הכוזרי, רבי יהודה הלוי לכוזרי, אם הקדוש ברוך הוא, האלוקים שלי, הייתי מבין אותו, לא הייתי רוצה שהוא יהיה אלוקים שלי. כי אם הוא כזה קטן, שאני מסוגל להבין אותו, אז מה? הגדולה זה שאני לא מבין אותו. כי הוא כל כך גדול שאני לא מבין אותו. פזי, זה האבא הגדול. הוא יודע מה הוא עושה. מתי אנחנו לא מבינים שום דבר? העולם מלשון נעלם, הכל נעלם פה. יש מלא שאלות. אבל האמונה זה הבסיס שלה. יש סיפור ידוע עם הרב כהנמן, ראש שיבת פונוביץ'. מה שהיה קורה בשואה הרבה, זה שהמון יהודים רצו להציל את הילדים שלהם. אתם יודעים מה הם עשו? דחפו אותם לתוך מנזרים. שם במנזר אף אחד לא בא להרוג אותם. מנזר, בטוחים שזה גויים. והכניסו לילדים בתוך הראש, הם יהודים, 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 אבל אתם יודעים, יהודי, יהודי, ילד בן 3-4, הכנסת אותו. הוא זוכר שאמא הייתה עושה איתו קריאת שמע על הביתה. אבל לאט לאט גם זה משתקח, הוא אוכל שם חזיר, אוכל זה, אוכל זה, כל הטקסים של הנוצרים, הוא הופך לנוצרים. והרב שטיינמן היה רוצה לשבת ללמוד, הרב כהנמן עלה בשלום ראש שיבת פונוביץ' רוצה ללמוד, הוא לא מצליח ללמוד. ריבונו של עולם, איך אני יכול ללמוד? כל כך יהודים קטנים, ילדים עפו מהיהדות, איך אני יכול ללמוד? הוא קם ואמר, זהו, אני לא שוקט. הלך לאיזה מנזר, יודעים איזה מפחיד לדפוק על דלת של מנזר, זה שתי דלתות כמו של גיהנם. פתאום פותח לך את הדלת אחד עם גלימה שחורה, שתי שיניים פה, מה אתה רוצה? אוי, מה חייס, זה שר של גיהנום זה. מה אתה רוצה פה, עוף מפה? אמר לו, אני באתי לקחת ילדים יהודים, פאק כולם גויים! אמר לו, אני רוצה לראות. אמר לו, איך תראה? תן לי לראות. יש לך 5 דקות! תגיד, אתה משוגע, איך אני יכול לראות 5 דקות? 5 דקות! זה אלה צורכים, כמו בת יענה. טוב, טוב, 5 דקות, יאללה, לך לעזאזל, תן לי להיכנס. הוא נכנס בפנים. אומר, ריבונו של עולם, מה אני עושה ב5 דקות? איך אני יודע? יש פה 2,000 ילדים, 2,000 ילדים, מה זה 2,000? אתה רואה מלא ראשים. וכולם נראים כמו כמרים. כולם עם צלבים. אין אחד נצלב. ריבונו של עולם, תן לי עצה. פתאום הוא אמר, איי, יש לי עצה! הוא נכנס לחדר השינה. והוא צעק, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד! כך הוא צעק. רבותיי, פתאום, כל הילדים היהודים נזכרו במה היה עם אמא, כולם שמו יד, שמה ישראל, התחילו לצעוק. אמר לו, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי, זה יהודי. כולם באו אליי. הוא לקח מאות ילדים והוציא אותם משם. ילד קטן חרוט לו בתוך המוח, אמא אמרה איתי קריאת שמע על הביתה, שמע ישראל, קבל ואבן ישראל, השם שהוא אלוהינו הוא השם אחד. אחדות פשוטה. רבי נחמן ברסלב עליו שלום כותב בספרות ליקוטי מוהר"ן, השם אלוקינו, השם זה רחמים, אלוקינו זה דין. לכאורה זה נראה כביכול חס ושלום, כאילו יש חס ושלום. אחד שנותן את הטוב, אחד שאת הרע. תזכור, השם אלוקינו אחד. הכל זה אחדות פשוטה. גם מה שנראה לך רע, זה רחמים, זה טוב. לא תבין היום, תבין מחר. אם על דעת רבו אדם לא עומד אלא אחרי 40 שנה, כמו שהגמרא אומרת על הפסוק, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע בלתי היום הזה, כך משה רבנו אומר להם אחרי 40 שנה. רק היום אתם מבינים מה שאני אמרתי אז, אם את אותי, את משה רבנו לא מבינים רק 40 שנה, את הרב לא מבינים, את הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה.
הגבורה היהודית, רבותיי, זה שאנחנו לא עושים חשבון לאף אחד. ואת זה הגוי שונא. ולכן ירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. כי במעמד הר סיני, רבותיי, נפשי יצאה בדברו. אפשר להסביר שנפשי יצאה בדברו, פירושו של דבר. איך שהוא דיבר, נפשי יצאה, אני מוכן לצאת, להוציא את נפשי למענו. אני מוכן למות. אני חוזר עוד פעם על מאמר הגאון מווילנה, ובזה אני אסיים. מה שאומר הגאון, אומר הגאון מווילנה על הפסוק שאנחנו קוראים אותו בסיום התורה, בפרשת וזאת הברכה. אנחנו אומרים שמה, בפסוק אנחנו קוראים, אשריך ישראל, מי חמוך, עם נושה באדוני מגן עזריך, ואשר חרב גאוותיך ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותם תדרוך. מה זה הפסוק הזה, שואל הגרא? אשריך ישראל, הבנתי. מה אשרינו? במה אנחנו מאושרים? מי חמוך עם נושה בשם, אוקיי? מגן עזריך, הוא המגן עזריך, זה הבורא, ואשר חרב גאוותיך, מה? חרב גאוותנו? חברים, נכון או לא נכון? מה פתאום? אנחנו חרב גאוותנו? על עשיו נאמר, חרבך תחיה. ממתי עם ישראל חרבו גאוותו? אנחנו גאוותנו היא התורה, הם המצוות, הם מקור ההשראה והגאווה שלנו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו שמדוני מזכיר. הם הקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו בני תודעת. שלקחתי מיד האמורי בחרתי ובירים קשתי בצלותי ובעותי, תפילה ותחנונים. אומר יעקב אבינו, אנחנו לא חרב ולא קשת. אז מה כתוב פה? אומר הגר"א, אתה לא הבנת. אשריך ישראל מחמוך עם נושה באדוני, מגן עזריך. שחרב גאוותיך, מתי חרב גאוותיך? מתי? בזמן שיכחשו אויביך לך. יבוא הגוי וירצה להכחיש לך את אמונת אבותיך. תעבוד לעבודה זרה. תחלל את השבת. ואתה בגאווה מקבל את החרב. אומר לו, אדוני, מה אתה רוצה? להרוג אותי? בבקשה, אח שלי. אני בגאווה עושה את זה. רק תגיד לי מתי אתה עושה שאני אברך. ברוך אתה השם ולקום לך העולם של גישה וזמן זמן ולקדש שמו ורבים. עשה! הם מספרים שהיה איזה אחד, אתם יודעים, יש אנשים כאלה, הם מאוד מאוד מחמירים במצוות ומאוד מקפידים, אז פעם אחת תפס איזה יהודי אחד. גוי, אמרו לו, בוא נתן, אני הורג אותך. אמרו לו, חכה, תן להגיד וידוי, שנייה, וידוי, וידוי, וידוי. אתה הורג אותי ויש מלא אנשים גוי מסביב ושזה יהודים, אז ונקדשתי בתוך בני ישראל, אז חכה, שנייה, אני אתן רק זה ואני אברך, ואללה. בינתיים ההוא עשה וידוי ובירך, ובינתיים הגיעו חיילים וההוא ברח. אז ההוא רודף אחריו ואומר לו, הפסק! הפסק! הגוי לא מבין מה יש לו זה, על מה הוא חושב? בוא נבירחתי המשוגע ברכה לבטלה, הפסק, תוריד. תגיד לי, אתה מבין על מה אתה מדבר בכלל? זה עם מטורף, העם הזה לא רואה אף אחד בעיניים. שהוא נהיה משוגע, הוא נהיה הכי משוגע. אבל כשהוא נהיה משוגע לעבוד את השם, הוא לא רואה בעיניים, כי חולת אהבה אני. אנחנו מאבדים את השכל, אנחנו עליך ריבונו של עולם עד הסוף. חרב גאוותיך, מדי, בזמן שיכחשו אויביך לך, חושבים להכחיש אותה, ואתה על במותם ותדרוך, דורך על הבמה בגאווה וגאות, תוריד לי את הראש. על מה אתה נהרג? על ששמרתי את השבת. על מה אתה נהרג? על שרמלתי את בני. מה יש במגילת אנטיוכוס? תסתכלו שם, רוח יהודים חופשי! מעשה באישה אחת שמעלה את בנה, קשור את בנה בדדיה, וזרקו אותה בקומה שלישית למטה. היא פחדה? אלף איש ואישה היו בתוך מערה. שומרים שבת. היה איזה אחד מומר, יהודי מומר, יהודי מתייוון, הלך הלשין עליהם. באו הצבא שלהם, של היוונים, אמרו להם, אתם בפנים, תצאו החוצה, ותחלו את השבת, אנחנו לא עשה לכם כלום. אמרו להם, תמותו אלף פעם, קנו לחלל שבת. אמרו להם, אם לא תצאו, אנחנו נשים קוצים במערה ונשרוף את כולכם בפנים. אמרו להם, תשרפו. אנחנו שבת לא מחללים. אמרו למתייוון הזה, כנס בפנים, תשכנע אותם, אתה מכיר את השפה שלהם, חבל, חרם, אלף איש ימותו, שיצאו שחללו שבת ונגמר. זה נכנס, תראו מה זה יהודי. כשהוא נכנס, הם דיברו על ליבו, אמרו לו, טיפש, אתה מכרת את נשמתך למי? השתגעת? אז הם צועקים לו, סטפן! סטפן! קיבלת סטפה! למה אתה לא יוצא? נו, למה אתה לא יוצא? תוציא אותם. אמר להם, לא רק שאני לא מוציא אותם, גם אני לא יוצא. אני לא מחלל שבת.
היי, המזרוב, מה אני אומר? שרעת? מה, אתה עושה צחוק עכשיו? אמר להם, לא צחוק ולא כלום, לא יוצא. טוב, תדע לך שאתה מת. מת, מת. אולי זה כפרה על מה שעשיתי. רבותיי, הוא נשאר בפנים, ביחד עם אלף איש ואישה, ושרפו את כולם בפנים. זו גאווה יהודית. זה גורם לגוי ליפול אחורה. וואו, בואי נהן על העם הזה, אי אפשר, אי אפשר. שום דבר לא עובד נגדם. תדעו לכם, אחים יקרים, אנחנו צריכים לשמוח במצוות שיש לנו, ולדעת שכל מצווה ומצווה מקדשת אותנו. בפרט שקשה לך עוד יותר גדול. בפרט, כמה שזה נעשה יותר בקושי, זה יותר חשוב. לפעמים צער האגרה, טוב פעם אחת בצער ממאה פעמים שלא בצער. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שצריכים להתאמץ למען השם. לא לוותר. נכון, יש קשיים. יש קשיים, אחים. כולנו בני אדם, קוראים את הקשיים שלו ואת החבילה של הגב שלו. אף אחד לא עושה תחרות עם השני. אבל צריכים לדעת שאנחנו בזאת תיבחנו. זה המבחן שלנו. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, הישכם אוהבים את השם אם לא. יש ניסיונות. אז פעם הצלחנו בניסיון, פעם עדנו, אבל המגמה שלנו זה לעלות, מי יעלה והר השם. כל מצווה שאתה עושה זו מעלה. תאריך כל מצווה. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. אנשים לא מבינים, פרשת קדושים, קדושים תהיו כקדוש אני. כל מצווה זה קדושה. עכשיו קדושה מצוותיו מצוונו להדליק נר חנוכה. עכשיו קדושה מצוותיו לנטילת ידיים. אפילו מצוות הרבנן, כל מצווה זה קידשנו במצוותיו. כל מצווה זה עוד קדושה. כל מצווה זה אתה כבר מישהו אחר. אתה כבר ישות אחרת, אתה כבר מעלה אחרת. היה פעם רב אחד בישיבה. והיה לו עובד ניקיון בישיבה בחור יהודי. שזה קצת משונה. בדרך כלל זה סטפן, אדריאן, או שזה אחמוד, מחמוד, חמודי. פעם בא אליי הבית הערבי אחד, קראו לו חמודי. סקלתי עליו, ריבונו של עולם, בחיים שלו שמעתי שם הפוך מהבן אדם. הכל הוא כן חוץ מחמודי. חוער כמו הלילה, חמודי. אני ראה אמא שלו הייתה עיוורת. אין משהו אחר. חמודי כלג. שהוא חמודי, דרך הוא נראה כמו הצרות שלי. חמודי. תסתכל עליו, אתה מקבל פחד בלילות. צריך להגיד. שבסרט 700 פעם שראית אותו. כמו מלאך המוות. חמודי כלג. שהוא חמודי. תפענו וצ'ק. בסדר. אז תמיד, שבא היה עובד יהודי. עובד יהודי מנקה את הבניין. הראש השיבה פגש אותו, אומר לו, יא חביבי, אתה רוצה אולי להניח תפילין? אמר לו, תעשה את זה, מה תחזיר אותי בתשובה? אני לא אעבוד פה. אל תחזיר אותי בתשובה, אני עובד והולך, תחשוב שאני ערבי. ערבים וערבים. עבר מזה זמן, הגיע ספירת העומר. הראש השיבה קורא לו, אבל פעם אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה? אבל לא, אבל שמע, יש מצווה, מה זה קלה? תגיד לי, לא, לא. רק תגיד, היום 3 ימים לעומר. וזהו, תעזוב אותי? כן. מחר תגיד, היום 4. אני איפה אגיד איתך? אמרו, אתה יודע מה זה, אני מוכן, ואתה רק תגיד לי כלום. אבותיי, כל יום, היום 3, היום 4, היום 5, היום 7, שם שבוע 1, היום 8, שבוע 1 ויום 1, היום 9, שם שבוע 1 ושני ימים, היום 14, שם 2 שבועות, היום 21, שם 3 שבועות. אבותיי, עד סוף ספירת העומר. והרב עזב אותו. אמר לו, אשריך, אין עליך בעולם. אתם יודעים מה קרה אחרי ספירת העומר? הוא הגיע לרב ואמר לו, כבוד הרב, יכול לקנות לי תפילין? לא, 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 לא רוצה לעשות אותך בתשובה, שלא יהיה בעיות, לא ישים אותי בהדתה. היום זו עבירה חמורה, הדתה, שם מרחם. ואחד הדברים מסוכנים במדינה, הדתה, שם שמו. אז זה בעיה. אמר לו, הרב, אני רוצה, אני רוצה. אתה בטוח? לא תגיד לי, אחר כך אני חזרת לך. לא, אתה לא חזרת אותי. הרב אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה קרה? אמר לו, אני לא יודע. אמר לו, אני אגיד לך מה קרה. אני עבדתי עליך. אני יודע שכשיהודי עושה מצווה, מצווה גוררת מצווה. אתה אמרת כל יום, יום אחד לא עושה, לא. המצווה גררה מצווה, ועכשיו נהיה לך קצת נדלק, טיפה ניצוץ, ועכשיו אתה רוצה תפילין, ואתה תרצה שבת. אבל אתה חזר בתשובה שלמה. מספירת העומר. אתם לא מבינים מה זה יהודי. תן לו קצת, בנר, הנר כבוי. טק. וואו. עד שתהיה שלהבת עולם מאליה. שתבח שמו לעד. אין כמו עם ישראל בעולם, דעו לכם. כמו שאנחנו רואים, אין כאלוהינו, תדעו לכם, אין כמו עם ישראל. אין, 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 אנחנו משתבחים בו ומשתבח בנו. אנחנו רואים שמה ישראל אדוני השם אדוני אחד, והוא אומר, מי כי עמך ישראל גוי אחד. ככה זה. בניי אתם עשיתם אותי חטיבה אחת בעולם,
אני עשיתי אתכם חטיבה אחת בעולם. יהיה רצון שנזכה לגאולה שלמה ואמיתית, בעולם הרימה די לצרותינו. כל הציור שדיברנו היום יהיה לילוי שמתם של כל הנספים בשואה, כל נפגעי פעולות האיבה, כל חללי צהל, מערכות ישראל, כל מי שאין מי שאומר בשבילו קדיש, בעזרת השם נדבר, כולם יזכו לעלות למדרגתם בעולמות העליונים, לתיקון השלם, אמן, כן יהי רצון, חזקו ואימצו.